מתאים לך. אין מקום לשום סטייה קלה מנקודת האמת, מאיזה טעם שיהיה. באמונה אין משחקים. בשעה שמביאים אדם לדין, שואלים אותו, המלכת את קונך? האם הקדוש ברוך הוא היה מלך עליך ואתה המלכת אותו עליך? אלה שארגנו הערב את ההרצאה הזאת, חושבים שאתם מלכים, כי הם טרחו ויגעו, והוציאו כספים, הרבה כספים, ופעלו בימים ובלילות להדביק מודעות, ועשו כל מאמץ כדי שאתם תוכלו לשמוע דברי תורה שבהם קונים חיי עולם הבא. ועל כל מילה שאני מוציא מפי, אתם מקבלים תרי"ג מצוות. עשו חשבון בסוף הערב כמה הרווחתם. נו, מי הולך להשקיע כל כך הרבה כסף של אנשים שהוא לא מכיר, שיבואו לשמוע דברי תורה? זה נקרא מאהבת לרעך כמוך. וזה נקרא אם לחת את חברך. ולא רק זה, גם את קונך, כי אם אתה מקרב יהודים לתורה ולמצוות ונשמעת דברי תורה, אז ודאי שאם לחת את קונך עליך. כי ביטלת מהתענוגים שלך, מהאפשרויות שלך וכו'. השקעת מממונך, הרי כתוב ואהבת את השם, בכל מעודיך. מה זה מעודיך? ממונך. אני רוצה לבקש סליחה. אני ובעוונותיי הרבים אמרתי לא שום דבר עליך וגם על הארגון, ואני מבקש סליחה רבתי, ואחרי זה כמובן אני אבקש על עצמי לחזור בתשובה שלמה. תגיד לי, ולמה דיברת עליי? מה עשיתי לך? לא עשית לי שום דבר, הרב, וזה, אתה יודע, אנשים, לחשושים כמו שאומרים. לחשת בקול או בשקל? לחשתי בקול, הרב. טוב, אני מוחל לך בקול. תודה רבה, הרב. והשם יזכה אותך לחזור בתשובה שלמה. אמן. השאלה היא, אם בכל מצב צריך לכבד את האב, גם אם הוא חטא, חטאים כנראה חמורים שלא אציין אותם. רציתי לשאול את כבודו לגבי דיבורים בבתי הכנסת. אסור, זה חילול וזה ביזוי הקודש וביזוי השכינה, וזה עוון גדול מנשוא. על קין, אחרי שהוא רצח את הבל, הוא אמר גדול עווני מנשוא. יש עכשיו מבצע שהרב לא הזכיר, 43 יום תענית בעזרת השם, אז אנחנו כבר בפנים. למה אתם עושים את זה? למה? להצלחתך. אשריכם, אשריכם. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים יברך את הרב אמנון יצחק בן אמי אורתי רומה, שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליך ברחמים וייתן לך כל מה שאתה רוצה. אמן.